לא, זה פעם ראשונה. רגע, חכי. חזק. תעזור לה לקפוץ. רגע, את כל כך גדולה וחזקה שאני קורא לך אחד. סליחה? זה עולה כסף? כן, עכשיו היא לא. יופי, חזק! תראי איזה גבוה, את קופצת! יואו! איזה כיף! איזה יופי! יואו! גבוה! אני רוצה לעשות את זה יותר גבוה. רוצה יותר גבוה? וואו, איזה גבוה! איזה גבוה יש! וואו, איזה כיף. וואו! לא, זה היה קצת מפחיד, אל תעשה לה כזה גבוה. אל תפחדי, חמודה, זה מה זה כיף. איזה יופי! אל תדאגי. היא עדיין בשלב החיוך, זה טוב. אני אצלם אותך. שתישאר בשלב החיוך. יופי. יופי, גילי! גבוה! חזק! תודה לסגי על הקרקע. יואו! אני לא שומעת. כן. יואו! הופה! יואו, איזה כיף! איזה כיף לך! עוד פעם? זה לא מה. לא, לא, אל תעשה לה אבל גבוה מדי. כן, זאתי פייטרית, בגלל זה אני נותנת לה, אבל... את מצלמת? כן, בטח. מצלמת? גילי, תחייכי! איזה כיף! מחיית כפיים לגילי! איזה יופי, גילי! תעשי חזק, חזק! היא מסכנה, אבל היא ניבלת. איזה יופי! נראה לאבא איזה יופי קפץ גבוה. סגי, הן רוצות להגיד לך תודה על משהו. על מה? היה כיף בכרטיס? כן. כן, מאוד. מה להיות מה? חזק! יואו, חזק, תקפצי, כן! יואו! חזק, אני אראה לך איך הסרטתי אותך? איזה יופי! חזק! עוד! בתשלום, זה לא נעים. קודם היא, ואחרי זה אני, ואחרי זה נור. יופי! אני עדיין לא יודעת מי רוצה לעשות. למה עושים קצת לשתיים? אתה עולה אחריה? יופי, גילי! חזק! תעשה לה עוד קצת טיפה, אבל לא גבוה מדי. את יותר פוחדת ממני? כן! תירגע. יופי, גילי! יואו! רד מהגדר. מחיית כפיים לגילי! זהו, גילי? מה לא? זה לא ליום הולדת הדוקי. יואו! זה לא ליום הולדת הדוקי. זה לא ליום הולדת הדוקי. אני יודעת, אני משלמת. יאללה, עוד אחד אחרון. רינת אמרה את זה. יואו! רינת אמרה את זה. בסדר. זהו, גילי? מספיק. פה יום הולדת הם מתנפחים. שלום לגילי, ביי ביי. יואו! גילי! תגידי שלום. שהיא תתרגל. היי! הוא מעלה אותה על מנוף. אבל- הופה! אבל איך הוא שולט בזה?
יופי. זהו. טוב, עכשיו זה לא לבן, רק קצת שלנו. זהו, יאללה, בואי גיגו. איזה כיף. תגידי ביי ביי. כן. ביי.